תביא את זה. עוד 3. חיים שואלים אם אנחנו נוסעים לבויאנו. בוא נסע לבויאנו. ולא יותר מוסל כהופעה. מי זה זאת לדעת? זה דאוסי. ביי. טוב, אולי נתחיל בכמה הודעות לגבי מחר. חבר'ה. בעוד ש3 מהלהקה מאמינה. הולכים לקבל סביבה מוחשית לפני ההורים. בלנפולי. אוקיי, כמה הודעות לגבי מחר. חסרים לי עוד 2, אני אחכה שהם יבואו, אבל בינתיים... גלי ויקיר. א', יציאה מחר מפה, פונקט ב6 בבוקר. השכמה ב5:15, אין ארוחת בוקר, מסתדרים, אריזות היום. הכל סגור, ארגזים על האוטו. המטרה, לצאת ב6, המטרה רומא. להגיע ב9:30 לרומא, לעשות סיור של 3 שעות באוטובוס, להראות לכם את כל המקומות שכדאי לחזור אליהם. מהאוטובוס, בלי לרדת, בסביבות 1 לבית המלון, לקבל את הדברים, נשים את החפצים, תוך חצי שעה חוזרים לאוטובוס ונוסעים לוותיקן. למה? כי בוותיקן 3 שעות סיור, אומרים שלום לנהג שלנו, ואחרי שמתעסקים בוותיקן עוזרים במפורקן למלון. המלון מרחק הליכה של כמה דקות מתחנת רומא טיבולי, אוטובוס מספר 2, ובשעה 6 אחרי שחוזרים למלון מתארגנים צ'יק צ'אק ונוסעים לגני טיבולי. אם יהיה זמן לבקר קודם בארמון אדריאנוס, לא יהיה זמן, רק בגני טיבולי. ב8:30 פותחים את הגנים, ב9 פותחים את הגנים, משהו מרהיב. למחרת, יום חופשי. מי שרוצה ללכת איתי סיור רגלי בכל האתרים הפתוחים בפיאצות בעיר, אני הולך. אני לא הולך לתנועה. מי שרוצה לשלב תוך כדי כך ישלב, מי שרוצה ללכת עם ורדית, עם דינה, עם אלמי. מי שלא רוצה, אנחנו נקבע זמנים למפגש. הפגישה תהיה בערב למסיבת סיום. רגע, יהיה משהו שיום שלישי, לא, ביררנו את זה כאן. ביררנו, הוותיקן סגור. הוא יחטוף. גדעון, יש הופעה